היום יום רביעי, 22 בנובמבר 2023. סירי, כן, מה השעה עכשיו? השעה 9:12 בבוקר. תודה. שמחתי לעזור. איך את מרגישה היום? התחושה כרגע היא של 20 מעלות צלזיוס. תודה. אין על מה. סירי, את אוהבת אותי? אני מאוד מכבדת את כל המשתמשים שלי. זה אומר שאת אוהבת אותי? נחמד לי מאוד להעביר זמן איכות ביחד. וואו, איזה כיף לי. טוב, מה זאת אומרת טוב? אני לא בטוחה שהבנתי. אני לא יודעת מה זה טוב.